ואצלנו לא המערב, אבל הדרום הפרוע, פרוע מאוד. אריאל עידן כתב הדרום שלנו, שלום לך, צהריים טובים. שלום עידו, צהריים מבורכים. אנחנו באריאל באמת שומעים ממך מדי פעם על כל מיני דברים שקורים בדרום, הפעם זה באמת סיפור הזוי לחלוטין, נראה שלקוח מסרט. כן, עידו, מדובר בסיפור מטריד והזוי כפי שאתה מציין. לפי הסיפור הזה, לפי כתב האישום, מדובר בחמישה תושבי הדרום שבעצם חטפו תושב מהעיר אילת, לקחו אותו ליער חשוך כך באזור הנגב, ממש לקוח מסרט, שם מינו אותו בצורה קשה ואכזרית. הם מחייגים לאח שלו כשהם יודעים שיש לו סכום כסף גדול ואומרים לו, אם אתה לא תעביר לנו עד מחר בשעה 12 בצהריים 350 אלף שקלים במזומן, אנחנו נהרוג את אח שלך, אנחנו נסריט לך, איך הוא סובל, כך הם אומרים לו, כך על פי כתב האישום. אני לא נמנע מהצופים את האמירות הקשות, כן, שבאמת הם אמרו לו ומובאות כמובן באתר. פשוט תיאורים קשים ומזעזעים בו הם מנסים לסחוט את אותו אח על מנת לקבל את הכסף שלהם. כשהם מגיעים לחקירה לאחר שהמשטרה מצליחה להגיע אליהם, הם לא חוששים, ואחד מהם אומר לשוטר בחקירה, אני זוכר אותך, אני זוכר את הפנים שלך, אני אגיע עד אליך, אתם היהודים, אנחנו ננצח אתכם בסוף, כך אומר לו בשפה הזו. כמובן חמשת החשודים הללו נעצרו והוגשו נגדם כתב אישום חמור. הם עצורים עד תום ההליכים, ונקווה שבית המשפט ימצה איתם את הדין בסיפור החמור הזה. ממש כך, הדרום הפרוע, ונקווה מאוד שהדברים האלה ייפסקו. אריאל עידן, כתב הדרום שלנו, תודה. תודה רבה לך על הדברים.